ערב טוב לכולם. תודה לכל מי שהגיע היום לכבד אותנו, בראש ובראשונה לראש העיר מר יצחק מירון. התכנסנו כדי להציג את ההנהלה החדשה ישנה. אנחנו ניתן לכל אחד מחברי הפאנל להגיד כמה מילים. לאחר מכן נעשה איזה 2 או 3 סבבים של שאלות לעיתונאים. אבל כמה דברים לפני כן, בבקשה מכם העיתונאים, אם יש שאלה שחבר או עמית שלכם שאל, בבקשה לא לחזור על אותה שאלה, כדי שלא נצטרך לענות פה על אותם דברים כל פעם מחדש. ודבר נוסף, עיתונאי שואל שאלה, חבר פאנל עונה, עד שהוא לא מסיים, בבקשה לא להתפרץ, גם אם הוא לא, אם קפץ לכם משהו לראש ואתם רוצים שהוא ישלים את התשובה, תרשמו לכם בצד, נחזור אליכם. אז בבקשה נתחיל עם ראש העיר יצחק מירון. תודה. ערב טוב חברים. אני חייב לומר שעד היום, כמו שאתם יודעים, לא התראיינתי בתקשורת בנושא של קבוצת הכדורגל הייצוגית שלנו, אבל זה לא אומר שלא הייתי מעורב, ואני שמח שהגענו לערב הזה שבו אנחנו יכולים לעשות כמה דברים. אחד, קודם כל, לברך על כך שהקבוצה, למרות המשבר, מצאה את הדרך, ואני אומר הקבוצה כי זה קודם כל הקבוצה, זה קודם כל המאמן והשחקנים בעזרתנו ובעזרת ההנהלה הקודמת ובעזרת ההנהלה הנוכחית, מצאה את הדרך על מנת להתגבר על המשבר שאליו היא נקלעה, לא באשמתה ואני חייב לומר גם אולי לא באשמתנו, ומצאת הדרך להמשיך על מנת לפעול באופן רגיל כפי שמצופה ממנה, ואני גם שמח לשמוע שעל אף כל הקשיים גם ההישגים בסך הכל נשמרו, למרות שכמובן שאנחנו כולנו נושאים עיניים להישגים הרבה יותר משמעותיים. זה לא סוד שאני בדעה שהקבוצה צריכה למצוא את הדרך כקבוצה ששואפת להגיע לצמרת של הכדורגל במדינת ישראל. הקבוצה צריכה למצוא את הדרך לעמוד על רגליה היא ולא על רגליה של הרשות המקומית. ברור לי אבל לגמרי שהרשות המקומית צריכה להיות, כפי שהייתה בעבר ואולי עוד בהמשך, השותף הבכיר שעליו היא נסמכת, אבל להיות ואני כראש עיר צריך לראות את כלל הצרכים של התושבים, ואני לא צריך להסביר לציבור כאן ולציבור בכלל בעפולה שהצרכים הם מגוונים ורבים מאוד, והתקציבים הם תמיד מצומצמים ולא מספיקים להכל. אנחנו צריכים למצוא את הפרופורציות המתאימות על מנת לאפשר גם לקבוצה לפעול וגם לספק את שאר הצרכים. ובמסגרת הזאת התעקשנו שהקבוצה תשתף איתנו פעולה על מנת למצוא את הפתרון. זה לא היה קל, כולנו, אתם מכירים את הקשיים שאותם עליהם היינו צריכים להתגבר, אבל בסופו של דבר, כפי שאמרתי בהתחלה, אני שמח מאוד על כך שנמצאה הדרך, וכאשר כל הצדדים היטו שכם והקבוצה ממשיכה, ואני מקווה מאוד שהיא גם להפך, עוד מהמשבר הזה עוד תצא מחוזקת. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות ולהגיד לציבור, ואני יודע שיש הרבה אוהדים שחלקם נמצאים פה וחלקם לא הגיעו היום, אבל הם רוצים לשמוע לאן אנחנו ממשיכים מכאן והלאה. אז אני אמרתי שהיות והציפייה היא שהקבוצה תעמוד על רגליה היא בסופו של דבר, והיות ואני יודע את המגבלות שיש לנו כאן בעיריית עפולה, לא מתוך מחשבה להימלט מהמחויבות שלנו, אנחנו חושבים שאחת הדרכים לחזק את הקבוצה אפילו, לא רק לשמר את מה שיש היום, היא
לשתף פעולה עם רשויות נוספות. דיברנו על זה בעבר, אני יודע שלא כולם אוהבים את הרעיון הזה, אבל אני חייב לומר שאני נשארתי איתן בדעתי בנושא הזה, ואני מתכוון לעמוד עליו, מבלי לרדת לפרטי פרטים, כי הדברים כרגע לא סגורים. באתי בדברים עם דני עטר, ראש המועצה האזורית של גלבוע. דברים לא סגורים, אם כי אני חייב לומר שנטיית הלב הייתה חיובית, אבל לא סגרנו עדיין שום דבר. אני אמרתי לדני שאני חושב שזאת הדרך הנכונה גם מבחינתם, גם מבחינתנו בכלל, מבחינת כל האזור עצמו, ולכן אני חושב שהוא צריך לענות לזה, וכפי שאמרתי, התגובה הייתה תגובה חיובית, אם כי דברים טרם נסגרו, ואני מאמין שאנחנו נחדש את המגעים בעניין הזה בימים הקרובים, על מנת שנוכל לבחון לפחות בצורה רצינית את האפשרות הזאת. ואני חייב לומר שהשיתוף פעולה הזה לא מוגבל אך ורק לגלבוע, והוא יכול להיות גם עם רשויות אחרות, והוא לא מוגבל אך ורק לנושא הכדורגל, אלא גם בנושא הכדורסל וגם בתחומי ספורט אחרים ובתחומים אחרים. אני חושב שזאת הדרך כדי להבטיח לנו את האמצעים ואת המשאבים על מנת להתמודד עם קבוצות שהתקציבים שלהם מגיעות גם לפעמים לעשרות מיליוני שקלים, כפי שאתם ודאי יודעים טוב ממני. אני שמח מאוד על כניסתם של כוחות חדשים בשלב הראשון, וזה הפעימה הראשונה של ההנהלה החדשה של הקבוצה. אני שמח מאוד שחברי דני אסולין שב למקום הטבעי שלו בספורט העפולאי כאן, ואני שמח גם שססי יעקב נענה להצעה שלי ולבקשה שלי לעמוד בראש המועדון הזה. אני חושב שלדני יש היכרות רבה מאוד גם של הנושא עצמו וגם של הנפשות הפועלות, והנושא הזה בוער בו כמו שאנחנו מכירים כאן בעפולה. וססי גם בהיותו איש הגלבוע, אבל גם איש עפולה, וגם אדם שיש לו קשרים רבים ויכול לדעתי גם להביא אותנו מדרגה אחת נוספת באמצעות הקשרים האלה, אם בגיוס של ספונסרים ואם בקשרים האחרים שיכולים לחזק את הקבוצה. זו הפעימה הראשונה כפי שאמרתי, ובהמשך אנחנו נוסיף ונעבה את ההנהלה הזאת, גם כאשר, אם וכאשר אנחנו, כפי שאני מקווה, נאחד כוחות עם הרשות המקומית הנוספת, וגם אם לא, אנחנו חושבים שזה יהיה נכון יותר שבהנהלה של הקבוצה יהיו עוד כמה אנשים שיכולים לתרום מהזמן שלהם ומהניסיון שלהם על מנת לקדם את הקבוצה. עד כאן אני. תודה לראש העיר. ססי יעקב, כמה מילים. אתה לא רוצה שישאלו שאלות ואז... טוב, קודם כל שלום לכולם, ערב טוב, ברוכים הבאים. אני מקווה מאוד שבאמת גם במשחקים תהיה הענות כזאת גם של תקשורת וגם של קהל. מחמם את הלב שבאמת כולם מצאו את הזמן בשעה הזאת להגיע, לבוא, לסקר. אז אני רוצה להודות לכם באופן אישי. אני רוצה להודות לראש העיר איציק מירון, שבאמת בחודשים האחרונים, מרגע שהוא נבחר, היה ככה איזשהו מחול שדים סביב הרצונות שלו, כן ספורט בעפולה, לא ספורט בעפולה, כן קבוצת כדורגל, לא קבוצת כדורגל. אבל אני חושב היום שאנחנו יושבים פה ובאמת מכריזים על ההנהלה החדשה, על הדרך החדשה, על התקופה החדשה, על הרצונות שלו כראש עיר ושל עפולה במיוחד. התשובה פה לנגד עיניכם. האדם אוהב ספורט, האדם רוצה ספורט, האדם מעורב בספורט. אני יכול להגיד לכם שהיום בצהריים נפגשנו, והירידה לפרטים של אם וכאשר, מה יהיה ואיך יהיה, והרצון שלו שבאמת
הגוף הזה יישמר ויישאר גם למען התושבים וגם למען האזור כולו. וכמו שאמר איציק, הכוונה היא באמת לכוון גבוה למעלה למעלה. אני רוצה להודות לדני אסולין, שבאמת נהנה לבקשה של כולנו וחזר להיות ביחד איתי להוביל את המועדון הזה. אני חושב שדני אסולין זה שם דבר בכדורגל בעפולה ובאזור בכלל. עשרות ילדים ועשרות כדורגלנים צמחו תחת הידיים של דני, ולחזור היום בגיל כזה לתפקיד שהוא שימש בו כל השנים. צעיר עוד, מה קרה? אתה יודע מה? אני מתקן את עצמי. לחזור יותר צעיר. ולהיות חלק מהמהלך הזה ומהמערך הזה שאנחנו הולכים להקים. על כן אני רוצה להודות לך באופן אישי. זה לא דבר מובן מאליו לבוא באמת בזמן כזה, בעת כזו, ולהירתם ולהיות חלק מוביל. אני מתכוון... מה? הדני החדש. זה הדני החדש? תשמע, אני כל כך נהנה, אני עבדתי איתו בעבר, אני עובד איתו בימים האחרונים, אני כל כך נהנה לעבוד עם הבחור, יש לו ניסיון, ואני מקווה מאוד שבאמת אנחנו נדע להפיק ממנו ומכולנו את המרב. דבר נוסף שאני רוצה ככה לגוע בו, זה נושא באמת השיתוף פעולה שלנו עם הקהל, עם האוהדים. יש בכוונתנו בתקופה המיידית והקרובה ליצור באמת איזושהי אינטראקציה עם הקהל, לשתף אותם, ליצור איזשהם מנגנונים של שיתופי פעולה שאני לא יודע אם היו בעבר. כלומר, הקהל הוא חלק בלתי נפרד מאיתנו, ואנשים חייבים להבין את זה. יהיו מעורבים, יהיו חלק מאיתנו, יקבלו מאיתנו את כל הסיוע הנדרש כדי באמת לסייע לנו להישאר בליגה. ברגע שנכנסנו למערכת, המטרה הראשונה שלנו הייתה באמת לראות איך אנחנו מייצבים את המערכת גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה מקצועית. ופה אני רוצה באמת להודות לשני אנשים שיושבים פה בפאנל, גם לירון אוכנבום המאמן וגם לתומר רחמים המנכ"ל שממשיך איתנו, שבאמת בימים הדחוסים שנשארו עד לתום מועד העברות הצלחנו באמת להביא 4 שחקנים, שחקן אחד להשאיר שזה מאיר כהן ועוד 3 מבחוץ. על כן זה הזמן גם לכם להגיד תודה, שבאמת עשיתם איזושהי השתדלות ליצור איזשהו שלט של שחקנים שבאמת יגרום לקבוצה הזאת להישאר בליגה. אני לא מסתיר את זה. המטרה שלנו היא להשאיר את הקבוצה בליגה. אנחנו העמדנו בימים הספורים מהרגע שנכנסנו גם משאבים, גם תקציבים, כל מה שנדרש כדי באמת לייצר תנאים מתאימים גם למאמן וגם לצוות המקצועי כדי שהקבוצה הזאת תישאר בליגה. זה בגדול. דבר נוסף ואחרון שאני רוצה כן להתייחס אליו, התייחס איציק קודם לסוגיית האיחוד, אם וכאשר, שיהיה ברור, אני באתי להיות נציג של עיריית עפולה, אני לא נציג של אף גוף אחר, מאף מקום אחר. אני גדלתי בעפולה, אני נולדתי בעפולה, אני שיחקתי כדורסל בעפולה. השייכות שלי לעפולה היא מהיום שנולדתי. זה שהמגורים שלי כרגע נמצאים בגלבוע זה בסדר, אבל החיבור שלי גם בספורט, בפן האישי, גם בספורט האזורי, היה תמיד לעפולה. אני סיימתי. אני רוצה לאחל לכולם בהצלחה. טוב, ערב טוב לכולם. א', אני מתרגש ושמח אחרי 5 שנים שאני חוזר לדבר בעצם שמגיל צעיר זה היה אהבת חיי. אני רוצה להודות לך ידידי איציק מירון על השקט שנתת לקבוצה, וססי אני מברך אותך ואני מקווה שבעזרתך דבר ראשון, יש לנו משימה זה להשאיר את הקבוצה בליגה הלאומית, כי אם לא נשאיר אותה, לא עשינו כלום. ופה אני רוצה לפנות לכל האוהדים. הקבוצה היא של העיר עפולה, ואני מבקש מכולם לבוא, לתת כתף, והבחירות נגמרו, אין בחירות. מה שמעניין אותנו היום זה שיהיה כדורגל טוב בעפולה. ופה אני פונה לכל האוהדים, לאיתי,
מזרחי וקודלר וכל החבורה. ביחד, רק עם התמיכה שלכם, אנחנו נוכל להשאיר את הקבוצה הזו בליגה. יש לנו משימה קשה מאוד, אני סומך על המאמן, סומך על השחקנים, יש לנו חבר'ה טובים, אבל בלי העזרה שלכם, וגם פה אני פונה לכל קבלני העיר, שהגיע הזמן שיתחילו קצת לשחק עם הכיס. כי כמו שאמרת, בתקציב שאתה תוכל להעמיד, לא נוכל להעמיד קבוצה טובה. אנחנו צריכים את העזרה של כל הקבלנים, אנשי העסקים, ושכולם יבואו ויתנו יד, שנוכל להציל את הקבוצה הזאת קדימה. ואני, אני סומך על השיקולים שלך, אני הולך איתך הרבה שנים, שאני יודע כל מה שאתה עושה, אתה גם חושב עליו, אני מאמין בך, ואני גם מאמין שאתה את הכדורגל בעפולה, אתה תביא להישגים, מה שאחרים חשבו שאתה לא תעשה את זה, אבל כמו שאני מכיר אותך אתה תעשה. ויש לי עוד בקשה אליך, איציק, אתה יודע שאנחנו אין לנו מגרש. נכון שיש לנו אצטדיון, אבל האצטדיון הזה כרגע הוא לא משרת אותנו. ואני מבקש את העזרה שלך לדחוף את האנשים שמטפלים במגרש, לפחות שעד סוף מרץ שיתנו לנו את המגרש שנוכל, אם נגיע לפלייאוף, שיהיה לנו מגרש ביתי שנוכל לשחק בו. ופה אני רוצה להגיד תודה לכולם, ומה שאני מאחל זה הצלחה, ושנהיה מאוחדים כולם ביחד. תודה. אחרון הדוברים, המנכ"ל תומר רחמים. ערב טוב לכולם. אני לא יודע מאיפה להתחיל. בשלוש שנים האחרונות אני שימשתי בעצם כמנכ"ל סלש יושב ראש המועדון. לא היה יושב ראש למועדון, ואני שימשתי גם כיושב ראש וגם כמנכ"ל. עשינו היסטוריה בעיר עפולה, שהקבוצה עלתה לליגה הלאומית, ופה זה המקום גם להגיד תודה לחברי הנהלה היוצאים על העזרה ועל התמיכה שנתנו לאורך כל הדרך. זה לא סוד שהייתה סערה וכאוס סביב הקבוצה מעל חודש ימים, לאחר שהייתה לי שיחה בארבע עיניים עם ראש העיר איציק מירון, ואיציק מירון הסביר לי שכן חשוב לו שתהיה קבוצת כדורגל בעיר, וכן חשוב לו שאני כן ימשיך להיות בהנהלה. נהניתי לבקשתו, ובגלל שאני אוהב את הקבוצה נשארתי במועדון, ואחד מה שדחף אותי להישאר במועדון זה שנתנו בי אמון מלא לדרך הניהול שלי, והחתימו אותי לחוזה ל4 שנים, וזה נתן לי את הפוש שבאמת מעריכים את העבודה שאני עושה. אני מברך את דני אסולין ואת ססי יעקב על ההצטרפות להנהלה, שביחד, כולנו ביחד, עם הצוות המקצועי ועם ראש העיר, קודם כל, כמו שססי אמר, המטרה העיקרית שלנו זה כרגע להשאיר את הקבוצה בליגה. אני לא חושב על דברים עתידיים בטווח הרחוק יותר, אני חושב כרגע על 4 חודשים הקרובים, שזה להשאיר את הקבוצה בליגה, ואת הדברים האחרים ניתן כבר לראשי רשויות להתעסק בהם. אנחנו פה כצוות חייבים להשאיר את הקבוצה הזאת בליגה, כי להגיע לליגה הלאומית הושקעו המון משאבים בשנים האחרונות, והולך להיות לנו אחד האצטדיונים הכי יפים בארץ, וחבל שנשחק בו בליגה שהיא פחות מהליגה הלאומית. אני קורא לכל האוהדים לבוא ולהמשיך לתמוך, אנחנו נעזור להם בכל מה שאנחנו יכולים, ושיהיה בהצלחה לכולנו. אני רוצה לפנות למר איציק מירון. הסברת את הרציונל שעומד בבסיס הרצון להתאחד עם הגיבור. עד כאן הכל טוב ויפה, אני מבין את הרצון של ראשי הרשויות, אולי גם של ההנהלה, אבל עושה רושם שאיפשהו אתם מנותקים מהאוהדים, כי לפחות על פי מה שאני שומע, יש התנגדות, או
רוחצת מצד שני מחנות אוהדים. השאלה אם אתם מתייחסים בביטול ראשי הקהל, כי יכול להיווצר מצב יגיע מצב שכן תהיה קבוצה מאוחדת, ואפילו עם תקציב גדול, אבל שורה התחתונה לא יהיו אוהדים. מה זה אתם תעשו? איך אתם מתמודדים עם המכשול הזה? קודם כל אנחנו מאוד מכבדים את האוהדים ומבינים שהנושא הזה חשוב להם אפילו יותר ממה שזה חשוב לנו, זה ברור לגמרי. אני בטוח שבעניין הזה אני מדבר גם בשם דני עטר, אם כי הוא לא הסמיך אותי לענות על השאלה הזאת בשמו. אנחנו תמיד צריכים לקבל את ההחלטה, האם אנחנו, וזה מדאיג אותי קצת שאנחנו מדברים על רק מטרה שהיא להישאר בליגה. חברים, אנחנו צריכים להגיע לצמרת לפחות הליגה הלאומית. אני לא באתי מבית ספר של להסתפק במקום 14 בטבלה, ממש לא. אני בכל דבר מנסה להיות בצמרת. כדי להיות בצמרת כולנו יודעים, חברים, לא המצאנו את השיטה, זה עניין של כסף. היום בעזרת תקציב אתה יכול להביא שחקנים נוספים, אתה יכול לתת תנאים יותר טובים ולהתקדם. כדי להשיג את התקציבים האלה אנחנו צריכים לעשות ביחד איזשהו שיתוף פעולה, ואני בטוח שהאוהדים יראו מה התוצאות של שיתוף הפעולה הזה, כולנו נשכיל בסופו של דבר להתאחד סביב הקבוצה. עשינו את זה דרך אגב כבר בעבר, בקדנציה הקודמת שלי בכדורסל, בתקופה שזה רץ, ואני יודע שתכף יגידו לי שעובדה שזה בסופו של דבר נפסק, בתקופה שזה יתקיים, ואם זה יתקיים כפי שאנחנו מתכננים לעשות, אני בטוח שגם האוהדים בסופו של דבר יבינו שזה לטובת העניין עצמו שהוא מאוד מאוד קרוב לליבם. מו ברזילה, רדיו עפולה. טוב, לגבי האיחוד, אם אנחנו מסתכלים קדימה, שאלות יותר אופרטיביות. מה יהיה השם של הקבוצה במקרה של פירוק? הקבוצה תתחיל בעצם מחדש בליגה ג', האם כל מועצה, כל עיר תשים סכום שווה? איך זה בעצם הולך להתנהל? מכל השאלות משנה ששאלת, אני יכול לענות לך על דבר אחד. ברור לגמרי שמי שיצטרף אל מי זה גלבוע מצטרפת אלינו, כי אנחנו נמצאים בליגה הגבוהה יותר, והיה ויהיה פירוק של הקבוצה חלילה, אז ברור לגמרי שהקבוצה נשארת הקבוצה שלנו. דרך אגב, אותו דבר היה גם בכדורסל, וכך יהיה גם בכדורגל. אני חייב לומר שאנחנו מדברים על שיתוף פעולה בנושא הכדורסל, גם כן בתחום הכדורסל, ושם הם נמצאים בליגה גבוהה יותר מאיתנו, וברור ששם המשחק יהיה אותו דבר. לגבי שאר השאלות של איך תיקרא הקבוצה, אני חושב שהיא בטוח תיקרא הפועל עפולה, בואו נראה מה עוד אחרי זה, זה ברור לגמרי, אין בכלל ספק. והאם החלוקה תהיה שווה או לא שווה, לא נכנסנו לפרטים האלה, אנחנו צריכים לשבת כן, אבל זה אם יישארו בליגה, ואם תרדו ליגה, אז מה תעשו? לא הבנתי מה נעשה. דיברת על זה שאתם כביכול, בגלל שאתם בליגה גבוהה, אז אתם גלבוע איזו שמצטרף. כן. ואם הפועל עפולה לא תשרוד בליגה הלאומית, אז מה יהיה? אני לא רואה אפשרות כזו בכלל. ואני רוצה להגיד לכם, חברים יקרים, שנייה, ואני רוצה להגיד לכם את זה פה כאתגר לכולנו, כולל לירון ולכל השחקנים ולכל האוהדים. אם אחרי שאנחנו השקענו עוד 1,800,000 וביחד 2.3 מיליון שקל בעיר עפולה בשנה אחת, אנחנו עוד נרד ליגה, ירון? אוי ואבוי לכולנו, אל תחשבו על זה. רובין. ברשותך שתי שאלות, שאלה קצרה לסאסי וקודם לאיציק. ברעיון שאביב קרץ נתן לפני 2-3 ברדיו, הוא אמר באופן מאוד ברור שמה שאתה עושה עם הכדורגל ועם הספורט בכלל זה סיכול ממוקד שלו עצמו. זאת אומרת, כל המאמץ שלך מופנה בסופו של דבר לעשות לו סיכול ממוקד ולכל הפרויקטים שלו. ואם סאסי יוכל להתייחס, האם בסוף העונה, בהליכים הבאים, או גם אתה איציק, תוכל להגיד לי לגבי גם איזשהו איחוד עם בית שאן, ומה הרשויות שמסביב שיכולות להתאחד? טוב, חברים, הבחירות הסתיימו, אני מבין שלא אצל כולם, אצלי הם כבר הסתיימו, אני כבר בעבודה. אני לא מתעסק בנושא בחירות,
ואתם מוזמנים לבוא לישיבות מועצה ולראות איך אני גם מנהל אותם. אני עוסק בכל הדברים בצורה עניינית לחלוטין, וגם לכדורגל. זה נכון שאבי, מה ההבדל בינינו? הוא קרוב הרבה יותר לספורט ולכדורגל בפרט, ודבר שני, הוא באמת הביא את הקבוצה לאן שהוא הביא אותה. אז ברור לחלוטין שהוא רואה את העניין הזה כהרבה יותר בייבי שלו מאשר שלי. אני רואה את זה בראייה קצת אחרת, כראש עיר שצריך לתת שירות ולהתחשב בדעת מירב התושבים שלנו על כלל הצרכים שלהם, וככאלה וגם לקחת בחשבון שהשקענו, כפי שנאמר כאן, תומר אמר, הרבה מאוד כסף במהלך השנים, וזה בכסף של כולנו. חבל לשמוט את ההישג הזה. אז מכל הבחינות האלה, אני אומר שוב, ההתייחסות שלי הייתה רק כדי לנהוג בצורה אחראית ופרופורציונלית, ובסופו של דבר אני חושב שהמציאות הוכיחה שדבר לא קרה. ראו למשל את הכדורסל, ששם קיצצנו דרך אגב בצורה משמעותית, וההישגים של הקבוצה לא נפגעו, וגם כאן אני חושב עמדנו על העיקרון של השמירה אחראית על התקציב שאנחנו ממונים עליו, ובסופו של דבר הדברים הסתדרו, וכפי שאמרתי אני מאמין שהם הסתדרו בוודאי עד סוף העונה וגם בהמשך. אין ולא הייתה שום כוונה, וזו בוודאי לא דרכי. אמרתי לכם חברים, הבחירות מאחוריי כבר. תחזור על השאלה. האם יש, אמרתם קודם שיכול להיות איחוד לא רק עם גלבוע, איזה עוד רשויות נוספות, היו שיחות, היה איזשהם דיבורים, משא ומתן, עם בית שאן? אני חושב שראש העיר ענה על זה קודם. כלומר, אנחנו לא נעולים כרגע רק מול הגלבוע. מן הסתם אנחנו ננסה להרחיב את זה ככל שניתן. וברגע שזה יהיה מה שנקרא ענייני, נדון בזה. כרגע זה עוד לא נעשתה שום פנייה מרשויות אחרות. יגאל גולדשטיין. שאלה לדני אסולין, רציתי לשאול מה אתה חושב לגבי האיחוד בתור מישהו שכבר הרבה שנים בכדורגל כל כך. ראש העיר אמר מה שיש לו להגיד, אז אתה שואל אותי שאלה מכשילה. לא? מה דעתך? אמרתי לך, ראש העיר אמר מה שאמר, ואני תומך בראש העיר, ואני עם ראש העיר, ואם זה לטובת הכדורגל בעפולה, אני גם בעד האיחוד. עמוס קלס, יש לי שאלה לסאסי, אבל את האמת זה בכנות. למה נכנסת לזה? יש לך ראש, אני רואה שהוא די בריא, ולמה אתה צריך את זה? יש לך איזה חלום שעפולה תהיה בליגת העל או... למה? למה צריך את זה? באמת אני שואל, כי הכדורגל היום הוא לא איזה, מה שכולם באים ורצים אליו, כמו שדני בעצמו אמר, גם אנשי עסקים מתרחקים ממנו. קודם כל בוא אני אגלה לך סוד. נגעת בנקודה שלא רציתי לפתח אותה פה, באמת יש לי חלום. היה לי תמיד חלום שהתפתחתי בתחום העסקי, תמיד חשבתי איפה אני יכול באמת ליצור ערך מוסף לעסקים שלי מול הספורט באזור ובעפולה מפרט. המטרה היא מאוד ברורה. אמר את זה קודם איציק, יש מטרה משנית שהיא כרגע להישאר בליגה, והמטרה העיקרית באמת להביא את עפולה לצמרת ליגה לאומית, ואף בשנים הקרבות לגרום לה לעלות לליגת העל. אני לא חושב שאין סיבה שלא תהיה קבוצת כדורגל נוספת מהצפון בליגת העל, ולשם אני מכוון. רק בזכות עפולה. ואותי חינכו בבית להיות לויאלי למי שמעליי, שזה היה יאי, שהייתי לויאלי ליאי כיושב ראש, שזה היה אלי מלול, אלי מלול היה יושב ראש, אז הייתי לויאלי לאלי מלול, וברגע שאני הייתי מנכ"ל ולא היה יושב ראש, מי שהייתי צריך לתת לו את הדין וחשבון זה ראש העיר אבי אלקבץ, כי הוא נתן את הכסף, וזה הכל, זה ההסבר שלי. ושראש העיר דיבר איתי בארבע עיניים, ואני אמרתי את זה בתחילת דבריי, והוא אמר לי שחשוב לו שאני אשאר בקבוצה וימשיך להיות כחלק מההנהלה שמובילה את הקבוצה הזאת, וכאות הערכה לדברים שעשיתי בשביל הפועל עפולה, החתימו אותי על חוזה ל4 שנים, אז ראיתי שבאמת יש הערכה, וכל עוד יאמינו בדרך הניהול שלי וירצו שאני אשאר בהפועל עפולה, וזה לא משנה מי יהיה ראש עיר,
שזה אבי אלקבץ ומירון, ובעוד 5 שנים אם יהיה ראש העיר אחר. זה לא משנה, הוא יהיה 10 שנים. זה לא משנה, הכוונה שלי שזה לא משנה מי יהיה ראש העיר אילן, ואני לא נכנס פה לוויכוחים פוליטיים. כל עוד ירצו שאני אשאר במערכת הפועל עפולה ואני יודע שאני אוכל לתרום, ידע שאני יכול לתרום, אני אשאר בהפועל עפולה. ברגע שאני אראה שאני לא יכול לתרום להפועל עפולה ולא מאמינים בדרך הניהול שלי, אני אשים את המפתחות וילך הביתה. זה נכון שדרשת שכר אגב לגבי עבודה שלך כמנכ"ל? זה לא נכון, אף פעם לא ביקשתי שכר בעפולה. הדבר היחידי שביקשתי זה שאם אני יושב עם שחקן או מאמן או כל מוסד אחר ואני צריך להוציא כסף מהכיס כדי להזמין אותו למסעדה או לכוס קפה או משהו, אז תסכים איתי שבתור מתנדב אני לא צריך להוציא מהפרנסה של הילדים שלי. הוצאות מינימליות כנגד הצגת חשבונית, ואני חושב שזה המינימום שאני יכול לקבל. אני עושה את כל העבודה שלי מהלב ובהתנדבות מלאה. יגאל. שאלה לירון אוכנבוים. כל ההתנהלות שהייתה עכשיו בקבוצה, רציתי לדעת איך זה השפיע עליך בתור מאמן על הקבוצה עצמה. על איזה התנהלות? לא, כל מה שהיה מסביב, כל הדיבורים, התקופת ראש העיר, ההנהלה שהייתה זה לא סוד שתקופה ארוכה, משהו לא מדעתי, אבל אני מעריך בין חודש וחצי לחודשיים. גם השחקנים וגם אנחנו בצוות המקצועי היינו עסוקים בדברים שלא קשורים לכדורגל, וזה לקח מאיתנו המון אנרגיות. אני בדיוק חשבתי על זה לפני כמה ימים, שאיזה כיף שתקופה הזאת עברה, שפתאום הגעתי למצב שיש לי את האנרגיות ואת הזמן גם לשבת עם שחקנים לשיחות אישיות, משהו שלא עשיתי באמת תקופה ארוכה, בגלל שבסדר עדיפויות היה שונה. סדר עדיפויות היה לראות שכולם בסדר, שיש מגרש, שיש אוטובוס להגיע למגרש, כל מיני דברים שכמאמן מעולם לא התעסקתי בהם. ובאמת בימים האחרונים שיש הנהלה ויש אמא ואבא, כמו שאמרתי כבר בשבוע שעבר, אז אפשר להתפנות לדברים האמיתיים שמאמן צריך להתעסק איתם, וזה איך להתכונן למשחק הבא, וזה איך להכניס שחקנים לשיחות אישיות ולדאוג שכולם יהיו בפוקוס. כמו ברזילה. דיברתם כבר על מטרות ארוכות טווח, כמובן המטרה הראשונית זה להשאיר את הקבוצה בליגה. במידה והקבוצה נשארת, ירון אוכנבוים, הוא יהיה ראש המערכת שהוביל את הקבוצה הזאת גם בשנים הקרובות? אני חושב שאני אמרתי בתחילת דבריי שהמשימה הראשונית שהיא מבחינתי המשנית היא להשאיר את הקבוצה בליגה. אנחנו כרגע לא דנים בהערכת חוזה של איש כזה או אחר. המערכת כולה כרגע מאמינה בירון, מאמינה ביכולות שלו. הוא גם יקבל מאיתנו ומקבל מאיתנו את כל הגיבוי הנדרש. ברגע שנסיים את העונה אנחנו נדון במגוון הרחב של הדברים, כולל בסוגיית המאמן. שי רובין. דני או ססי, מאחוריכם יש את הפלקט עם ציור, עם תמונה מאוד יפה של כמות אדירה של אוהדים, שכנראה מהעונה שעברה. אנחנו רואים גם את ההיענות היפה של האוהדים שמגיעה לפה, וזה גם מהאצטדיון. עד כמה רחוק, עד כמה קרוב היום שהאצטדיון יגיע, שהוא יהיה מוכן כדי ש400-500 אוהדים, ומה עושים כדי גם שיהיה יותר אוהדים שיגיעו למשחקים המכריעים הקרובים, יהיה מוכן עבור הקבוצה במשחקים בתקופה המאוד מאוד מכריעה הזאת. אני חושב שדני פה ביקש בקשה אחת ויחידה מראש העיר להירתן ברמה האישית כדי לסיים את השיפוט של המגרש. ממה שאתם יודעים איפה זה נמצא כרגע? אנחנו לא יודעים כרגע לוחות זמנים, אבל אנחנו לוחצים, ודני ברמה האישית מטפל בזה באופן היומיומי. המטרה היא, כמו שאמרתי קודם, היא באמת לחזור הביתה, לדאוג שבאמת יבואו כמה שיותר אנשים. בלי שום קשר לזה אנחנו מתכוונים לייצר סדרה של פעולות מול הקהל, סדרה של שיתופי פעולה מול הקהל, כדי באמת להחזיר את כל הקהל ההיסטורי שבאמת היה מגיע למגרשים עוד בימי דני אסולין הישנים ובאמת דני אסולין החדשים. יש לא מעט קהל של אנשים שעם השנים באמת נעלם מהמפה של הכדורגל בעפולה. יש לנו כוונה באמת לפתח את זה, לחזק את זה, לתת את כל הכלים הנדרשים כמו שאמרתי, כדי שבאמת הקהל הזה ישוב חזרה למגרשים. עוד סוגיה שאני רוצה להתייחס אליה ולא שאלתם, זה סוגיית
אם דיברנו על אנשי העבר, על שחקני העבר, אני חושב שזו סוגיה שזנחו אותה בשנים האחרונות. אני חושב שגם פה אנחנו באמת ניתן איזשהו יחס הולם לכל שחקני העבר ששיחקו עוד מימי דני אסולין במכבי עפולה ולאחר מכן בימי הפועל עפולה. אנחנו מתכוונים באמת לעשות איזשהו ערב הוקרה לאותם אנשים ובאמת להודות להם על כל השנים שהם פעלו למען הכדורגל בעפולה. אני חושב שזה הזמן וזה העיתוי הנכון להודות להם. ואנחנו נמצא את הדרך באמת לעשות את זה בצורה מכובדת ביותר. ואני חושב שהם אנשים ראויים. וגם חברי הנהלה שהיו בעבר, גם אותם צריך לכבד ולהחזיר אותם. טוב, שאלה אחרונה של מור ברזילי ואנחנו נסכם. נמשיך את השאלה של שי לגבי אוהדים. יש תופעה בקהל של הפועל עפולה, בתחילת העונה, תתקן אותי אם אני טועה, 100 שקלים מנוי, נכון? זה הסכום? 150 שקלים? 200 שקלים. 200 שקלים, מחיר שווה לכל נפש. למה? יש תופעה כל הזמן של אנשים שמבקשים כרטיסים ולא מוכנים להוציא כסף מהכיס. איך גורמים לאוהדים להוציא כסף מהכיס, סכומים של 10 או 20 שקלים במשחק, או 200 שקלים בתחילת העונה, ואז הכסף הזה גם ילך חזרה למועד. אני רוצה לענות לך לשאלה הזאת. מה שצריך לעשות זה פשוט שאף נציג מהקבוצה לא יעמוד בשער הכניסה. יש 20 מאבטחים ומנהל אירוע בליגה לאומית. יש כמות כרטיסים, הזמנות, שההנהלה קובעת מדי משחק כמה הזמנות לחלק, ומרגע שנגמרים ההזמנות שחולקו מבעוד מועד, לעמוד על זה שאף אחד אחר לא ייכנס חינם. אין מה לעשות, אנשים צריכים להבין שיש הוצאות לקבוצה. אנחנו בסך הכל, אני רק רוצה לסבר לכם את האוזן, שהפועל עפולה גובה 30 שקל למבוגר ו-15 שקל לנוער, חיילים, ילדים, סטודנטים, וזה המחיר הכי זול בליגה לאומית, הכי זול בליגה לאומית, ואני בדקתי את זה ואתם יכולים לבדוק אותי. אני חושב שפעם בשבועיים שיש משחק בית, ומי שאוהב באמת הקבוצה, לשלם 30 שקל או 15 שקל זה לא בשמיים. מה גם שהייתה מחירה מוקדמת של מינויים ב-200 שקל למנוי, ואתה יכול לעשות חישוב כמה זה יוצא למשחק, זה ממש גרושים. אז האוהדים צריכים לגלות אכפתיות כלפי הקבוצה, ואם באמת אוהבים את הקבוצה, זה לא מה ה-30 או ה-15 שקל זה לא מה שיהרוס אותה. טוב, אנחנו לא יכולים להגיד לאורי דוד לא, אז הוא יסכם. דני אסולין, חצי שאלה. אוטוטו המגרש שיהיה מוכן, הייתי שמח לשמוע, האם אבי אלקבץ יהיה במעמד חנוכת המגרש והוא יחתוך את הסרט, או שזה יהיה מישהו אחר, אחרי שדווקא אבי ישקיע? דבר ראשון, אתה צריך לשאול את ראש העיר. אני עוד לא נבחרתי לרשות. מה אתה חושב? מה דעתך בעניין? קיבלת את התשובה. לא, השאלה אם הוא צריך לחתוך את הסרט או ש... ראש העיר כבר נתן את התשובה הזאת פעם. טוב, חבר'ה, תודה רבה.